אם יש דבר שאני פשוט שונא, זה את הדברים האלה. זה כל כך סתם. אני בא למקומות האלו כדי להכיר מישהי, ואני איך להגיד. קצת ביישן. בעיקר בקשר לצעדים ראשונים. החבר'ה הזמינו אותי, אז באתי. רע לי מהמותנים האלה. אולי הייתי צריכה להישאר בבית, לקרוא, לישון. כמה שאני עייף. הנה בחורה נחמדה. רק רגע, מי זה שם? נראה לי בחור נחמד. איך לא ראיתי אותה קודם? איך הוא לא ראה אותי קודם? הוא מוצא חן בעיניי. יש לו את זה. יש לי את מה? קשה לי להסביר, אבל הוא נראה לי אמיתי כזה. אני יכול לגשת אליה ולהציג את עצמי? האם הוא ייגש אליי ויציג את עצמו? ולהתאהב בה תוך 3 דקות? והתאהב בי תוך 3 דקות? אני אסתכל לה בעיניים. אנחנו מסתכלים בעיניים. רגע, ואם היא תפוסה? אין לי חבר, ואני לא גרה עם ההורים, ואף אחד לא מחכה לי בשום מקום אף פעם. לא, היא לא נראית תפוסה. המבט שלו מתרכך. זה בדיוק הזמן להסיט את החצאית ולהראות לו את הברך החלקה שלי. מה הוא פותח את הפה שלו? אני מחייך. אף סתימה, שאני אפתח כפתור בחולצה הלבנה ההודית החצי שקופה שלי? עכשיו איך לסגור את החיוך הזה מבלי לראות אידיוט. הוא מתעורר. מה שכפתור אחד יכול לעשות. נו, זה ברור לגמרי שהיא מזמינה אותי לעלות אליה לדירה הקטנה שלה ולשתות משהו. הוא ייכנס אליי לדירה וישתה משהו. כלום, ואז כאילו כולם שתקו, ואז הם ידעו שאני בא, אבל מה יום? רגע, ועכשיו לאן? אי אפשר אליי, הדירה שלי צפופה. גם אצלי יש שותפה. היא לא כל כך אוהבת כשאני מביאה אורחים. הייתי מזמין עליי, באמת, אני בטוח שאת מבינה. אני גרה קצת רחוק. אחר כך נשתה קפה. ונעשן סיגריה. ונדבר על... פליני. והיא תשאל אותי מה דעתי על... החיים.
וככה כל יום, כל לילה, יום יום. 3-4 חודשים. אהבה. ונתחיל לריב. בהתחלה על דברים גדולים, אחר כך על דברים קטנים. אחר כך על שטויות. ואחר כך נשתוק. ואני אחפש לברוח כל מיני שקרים מטומטמים. ואני אתחיל ללכת לכל הברים האלה בשביל להכיר מישהי. ואני איך להגיד קצת ביישן. בעיקר בקשר לצעדים הראשונים. הזמינו אותי. אז באתי. אם יש דבר שאני שונא זה את הדברים האלה. זה כל כך סתם. אם יש דבר שאני שונא, זה את המסיבות האלו. זה כל כך סתם. הזמינו אותי, אז באתי.